זה כבר יהיה אוויר. סיכוי לוויתן, סיכוי של לוויתן, זה באמת הופעה, האם הוא ימות או לא ימות. ובקהל עומד, בואו שבו! חבר'ה, ילדים, שבו, בואו! מי זה? מי זה, גנבים? שבו! מה זה עומד? שבו! חוץ מיורי, שבו! וואו! קבלו לוויתן. יש סרטים חולים להוא שעה! Oh my god! באתי בשבילכם, זה לא מצחיק! חבר'ה, חיקוי של המצב הכלכלי. קטע גרשים אלה. המצב הכלכלי, קבלו. חיקוי של המצב הכלכלי, קבלו. קוראים בכיף! קוראים בכיף! זה יובי פה! חבר'ה, עקרתי את זה! כפיים לזה שעקרתי את זה מאיזה צ'ינו, עקרתי את זה מאיזה בר. זה אחד צ'ינו, צ'אנס סנג'ר חדש. הולך את זה ברחוב, לא חלום חיי, זה הוא עקר את זה. תקריב דלת האלה, בין 2 ל-4 שמהירות, בין 2 ל-4, עושה רעש, השכנות האלה. זה כאילו עכשיו 2 ל-4, אוקיי? שקט שמה! זה טוב! זה טוב! כן, האחות האלה שמודדים חגורה? זה הלך? זה אומר שזה תשובה? פיק! ימינה שלכם? זה מטרות גרוע? איך את יודעת? איך את יודעת? את אומרת את הקשר! זה פרחים. איך את יודעת? כפיים נשאר. כפיים, אני מקליט. דומלד! איזה תחתפים בספר? ספר, הביאו לי. כפיים. אני לא פוסט את כפיים. אני אוהב את האיכסים זה פעם, זה אני אוהב. כאילו אפקטים. את האלה שחוזרים מהודו, אחי הייתי בבנק. והמנהל, הבן זונה לא נותן לי אשראי. אני לא יודע למה לא נותן לי אשראי. למה אתה אידיוט! יש את השוארמות בתל אביב, צריכות דרום תל אביב. אביר! את הערבים האלה? זה מצב קשה, יאללה. לא יומד! לא יומד! ימינה. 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 אני רוצה לעשות קסם! כן. אתה לבד, תראה. לעשות קסם, לא. תקום לבא! קסם! חבר'ה, נחשושים בקהל! תראי את האלה, צריכים להוציא לכם יונה. יש מים קפואים ולחיים, תראו את אלה, טיולים שנתיים, יש לי מים קפואים ולחיים. רואה אותו אחרי רבע שעה, חזק.
2 יאפה! 3.53! 3.52! 3.58! עוד לא 4! עוד 4! וקחו המועלים האלה, איפה התינוק? מכיר את האוהדים, מכיר את הדברים מהשיים, וזה הכל ברוך. איזה, אסור לי לחלף? תום לב! וואלה, כפן שחתך טוב, מה? לזה! מכיר את המנקים המוסים הגרועים האלה? אתה קבלו עיוור בלי רגש, אתה בנות האלה דופקות צחוק, סוף הצחוק נחירה, תראו את הבנות האלה. בנות דופקות. יאללה, לא יודע מה זה הדבר שעות. אתה נראה כפה ויאללה. לא, אני חיכיתי פה 40 דקות. תראו את הבנות האלה דופקות צחוק, סוף הצחוק נחירה? הבנות האלה דופקות צחוק, סוף הצחוק נחירה? הולדת! ימינה! ימינה, אתה צלם! אתה מגיע, זה כוש לזה אחד, מה קורה חבר'ה? מה קורה? אני אעביר, חבר'ה! אם רפי, ועובדה שיש לנסות אלה שמתקשים את הכל, את הפנים, אתה שומעים בדי פעם שומעים את הקול האמיתי, אתה בדי פעם נצלת את הקול האמיתי. בתוך התחת. בתוך התחת. כפיים! הולדת! בוא'נה, עברתי 10 דקות בטוח, לא כן? יש לך בו 20 דקות? לא מאמין לך. כן, אבל אתה צריך לשנות את הבתחת ולהגיד משהו אחר, למה? חן מזרחי. הם הבינו את השודדים האלה, כמתי לפטנט לא יזהו אותי. הם יודעים סירחון! קבלו חצפנית באיראן. שימי את זה ביוטיוב, שימי את זה ביוטיוב, שימי את זה. אולי נפעל הופעה טובה. הולדת! הולדת! איך אתה טוב אתה? אתה טוב? אתה טוב או לא? אומרים לך כן, אבל אתה טוב או לא? משהו לא פנשי בוא נעשה מאוד, אני מבסוט. ציונים? אני מבסוט, יש לך משהו. את המבוגרים האלה. את המבוגרים האלה מרגע שכזה. קוקו! את המבוגרים, יש לו מבוגרים, יש לו נוד, הוא לא רוצה שישמעו שהוא מפליץ כזה. כפיים 5 ימינה! יצא לך טוב, נשארת אולי אצלנו ככה, אתה טוב? היה לי בוא. זה מה הכי גרוע ביקום, יאלי? אתה לקחת, אבל עד שמצלמה טובה, יאלי? רואים אותי טוב, אתה רואה אותי טוב? סבבה. אז תקשור עליי אחרי ההופעה. ברוטר נשים, ברוטר. חיקוי של יונות. עכשיו התבלבלתי בכלא! אני אהבתי את החגורה עבד, אה? יאללה, חיקוי של יונות. חיקוי של יונות. חבר'ה, תודה רבה לכם. לילה טוב. לילה טוב.